יש לנו כאן שני כבלים. זה כבל הרגיל של טייפ 2 שהוא מתאים לעמדות טעינה AC, ויש לנו כאן כבל שהוא מוד 2 שזה הביאו לנו רק להדגמה. מקבלים אחד מהכבלים. Okay. תכף נפתח מכסה מנוע ונראה איך נראה מנוע ביונדאי איוניק החשמלית. שלום חברים, אני קיבלתי רכב איוניק חשמלית להדגמה, לנסיעת מבחן. אני כרגע נמצא בבניין של טויוטה ביגאל אלון, ובאנו קצת להתאים את הרכב. אוקיי, בואו נראה לכם, נדגים לכם. במקרה עומד פה רכב של רנו זואי של EVA. אנחנו רוצים להראות לכם איך אני מתאים את האוטו. יש פה עמדה של EVA, עמדה מאוד יפה. החיבור זה ש-EVA כרגע פוסות ברחבי הארץ, יש כ-10 עמדות ובעתיד יהיו עוד הרבה. כמו כל החברות, העמדות שלהם כרגע ללא עלות, אתם יכולים להתחבר ולהתאים את הרכב. אני רוצה לשתף אתכם בנסיעה, נסיעת מבחן שעשינו. לקחתי את האוטו סביבות 200 קילומטר, עלינו לגולן, הגענו, אבל בדרך קרה משהו לא צפוי. לקחתי קצת סיכון, לא עצרתי בדרך, והיה חסר לי בהתחלה מינוס 15 קילומטר, שבנסיעה חסכונית התגברתי על המינוס הזה, והיה לי פלוס 15 קילומטר, אבל ב-10 קילומטר האחרונים נתקענו עם הרכב. למזלי היה גרר במקום, 6 קילומטר לפני בעליות נתקענו עם הרכב, אבל הגיע גרר, ועכשיו אנחנו מתאינים את הרכב. עכשיו זה הבוקר שאחרי, האוטו הגיע ל-86%. אני רוצה להראות לכם את זה. אז כאן האוטו בטעינה, יש לנו כבל שהביאו לי, שזה כבל עם מוד 2, והיה פה בחור מאוד חמוד שהביא לי את הקונקטור לשקע רגיל, ופה בצפון אנחנו מטעינים בגולן, מקום מאוד יפה, היה שווה. פה אנחנו מטעינים את הרכב. לכולם, אנחנו עכשיו יצאנו מאזור הגולן, יש לנו טווח של כמעט 180 קילומטר עם סוללה מלאה בעצם, 243 קילומטר נותן לנו טווח, ויש לנו 10 קילומטר, רק ירידות. ננסה להגיע, זה בעצם בחזור. אתמול אנחנו מפה קצת נתקענו. בחזור אנחנו גם כרגע ננסה להגיע בלי להתאים בדרך, שזה מה שמאפשר לנו. אנחנו יוצאים לסוללה מלאה, לא כמו אתמול. ונעדכן בהמשך. תודה רבה.